מה קורה חברים, כאן בני טבעי ורוצים תוכל שלנו. סרטון חדש שעשיתי לכם סקר על האופר. אני נכנסתי לכם סקר על האופניים שלי. זה אורבר 24 אינץ', זנב קשיח, בולם אוויר, דרופר, אחלה אופניים. זה ותוספת שימי, גריפים אדומים, ברקסים דראולי. אני לא יודע מה הדגם, אני אבדוק ואני אעלה את זה לשורט ואני אגיד לכם, אני אעלה את השם של הדגם לשורט וככה אתם תדעו. אני אתן שטיף לאופניים מלמטה. את הבולם ננקה, את הכיסא, נקי, בולם, נקי. ואם אתם רוצים שהאופניים שלכם יראו טוב, אם אתם קונים אותם, אז תעשו גריפים אדומים ודנים אדומים והמגנים לקרנקים שימו גם אדום. וזה זווית 66 מעלות, אחלה זווית. אופניים טובות מאוד, אני מאוד ממליץ. יאללה ביי.